בוקר טוב לכולם, תודה שני על ההצגה ותודה לאלפא שהזמינו אותנו. זה באמת חשוב מאוד להרים אירועים כאלה וזה ממש משמח לראות אותם וכבוד לנו להיות כאן חלק מהאירוע. אז אני יואב חכימי, אני ה-CEO של StructurePal, אני מהנדס מבנים במקצועי. אני היום מחליף את יונתן לזובסקי, המנכ"ל שלנו, שנמצא במילואים מהשביעי באוקטובר. בואו נדבר רגע על בטון. קודם כל חבר'ה, יש לנו בעיה, אנחנו משתמשים ביותר מדי בטון. בטון זה אחד החומרים שבני אדם משתמשים בו הכי הרבה, בעצם שני למים, ורק הייצור שלו מהווה כ-8% מסך פליטות הפחמן הגלובליות. רק ככה גם לצורך הבנה, קוב של בטון מזוין, ה-LCA שאתה יכול להגיע עד ל-500 טון CO2 פליטות. אז בעצם למה אנחנו משתמשים יותר מדי בבטון? אנחנו רואים שכממוצע יש לנו 30% אובר דיזיין בכל הפרויקטים של הבטון שאנחנו ראינו גם בארץ וגם בעולם. בטון, מעבר לכך שאנחנו משתמשים בו המון, הוא גם מהווה כ-40% מסך עלות המבנים שלנו על השלד. ולמה בעצם יש לנו את הבעיה הזאת? למה אנחנו משתמשים יותר מהבטון? למה יש לנו אובר דיזיין? בעצם כמות הפרויקטים עולה משנה לשנה, וזה משהו גלובלי, וכמות מהנדסי המבנים יורדת. כך שזמן התכנון מתקצר ומתקצר, ולמהנדסים אין מספיק זמן לבחון המון חלופות ולהגיע בעצם לתכנון אופטימלי. הדבר הזה מוביל, כמובן, כפי שאמרתי, לאובר דיזיין, לשימוש יתר, שגם מעלה את העלויות של המבנה ליזם, וגם כמות הפליטות גדלה משמעותית. וכאן אנחנו נכנסים בעצם. אנחנו פיתחנו סט כלים דיגיטליים, תוכנות בעצם, שמצד אחד מאפשרים למשתמש שלנו, שזה המהנדס, לחסוך מזמן התכן המקדמי שלו, להוריד מ-4 שבועות של תכנון מקדמי למספר ימים בודדים, ללא עקומת למידה. אנחנו לא השקנו תוכנות חדשות, אנחנו נשארים בתוך ה-workflow הקיים של המהנדס, בתוכנות שהוא עובד איתם, והתוצר שלנו מעניק ללקוח, ליזם, זה כל הזמן קופץ לי, מעניק ליזם בעצם חיסכון של ממוצע 15% הפחתה בכמות הבטון של שלד המבנה. זה גם הפחתה בעלויות וגם כמובן הפחתה משמעותית בפליטות הפחמן. איך שאנחנו עובדים כיום, אנחנו גובים $2 למטר רבוע של מבנה שאנחנו מבצעים באותה אופטימיזציה, ומעניקים ממוצע חיסכון של כ-15% בהפחתה בעלויות. כיום אנחנו יכולים כבר להתחייב ל-ROI של 6-1 בהשקעה שלנו ללקוחות. מבחינת התוכנה איך שהיא עובדת, בעצם כפי שאנחנו מקצרים את זמן התכנון המקדמי, אנחנו עובדים בתוכנת הבים של המהנדס, התוכנה שלנו, ה-AI בעצם שיצרנו, אנחנו יצרנו מנוע AI שמשתמש בסט כלים שאנחנו פיתחנו, ששואב את המידע של המודל האדריכלי, מבצע בו תהליך אופטימיזציה טופולוגית להגיע לסכמה הכלכלית ביותר, ולאחר מכן מבצע עוד אופטימיזציה נוספת לכל החתכים במבנה, כאשר בסוף ניתן לייצא למשתמש סט קבצים כדי שיוכל להמשיך לבחון את התוצאות ולהמשיך את התכנון המפורט. אנחנו בעצם רוצים שהמהנדס, במקום שהוא ימדל וסרטט את המבנים, בעצם יגדיר את הפרויקט, יאפיין אותו מבחינת האילוצים האדריכליים, האילוצים ההנדסיים, ה-CO2 credits והעלויות של החומרים. בעצם משם המנוע שאנחנו פיתחנו משתמש, כפי שאמרתי, בסט מודלים שונים של AI, ומתחיל להריץ איטרציות עד שהוא מתכנס לסכמה הכלכלית ביותר, זה נע בין 70 ל-300 איטרציות, כאשר בכל איטרציה הוא מבצע אנליזות מלאות לכל המבנה, ובודק את כל דרישות התקנים המקומיים של איפה שהפרויקט ממוקם, וכפי שאמרתי, ניתן לייצא מודל BIM מפורט עם כל אלמנטים מפורטים, סוג הבטון, החתכים, גם סט של מודלים של אלמנטים סופיים שהמהנדס יכול לקחת, לבחון את התוצאות וגם להתקדם עם זה הלאה בעצם לתכן המפורט, ואנחנו מייצאים גם מודל שמציג את כל החישובים שנעשו, את כל החתכים, סוג הבטון, כמות הפלדה בפנים, וכמובן כתב כמויות מפורט, כולל כל הכמויות, העלויות וכמות הפחמן של שלד המבנה. לדוגמה, אני רוצה להציג לכם פרויקט שעשינו עם קובי,
חברה בינלאומית שממוקמת בצפון אירופה. זה בעצם פרויקט שאנחנו, היה להם כבר תכנון קיים, אנחנו נכנסנו לפרויקט, עבדנו עם התוכנה שלנו וכמובן במהלך משולב איתם, הגענו לחיסכון של 17% הפחתה בפליטות הפחמן ו-20% הפחתה בעלות המבנה, וזה חשוב לציין שאנחנו לא רק ירוקים, אנחנו גם כלכליים. בתעשייה שלנו זה חייב לבוא ביחד, אנשים לא רוצים לשלם יותר בשביל להיות יותר ירוקים, ולכן הכלי שלנו מאפשר גם וגם בעצם. אני גם מאוד גאה לציין שמאז, זה עשינו לפני כשנתיים, מאז אנחנו כבר עובדים בשוק ואנחנו ממשיכים לשמור על המספרים האלה בכל הפרויקטים שאנחנו נכנסים אליהם, אנחנו עומדים בהם ואפילו עוברים אותם. ככה איזו טעימה כללית של להראות את גודל השוק בעצם, גודל השוק של בנייה ובטון בכל העולם. אנחנו מדברים על מיליארדים של מטר רבוע, וניתן לראות בצד שמאל למטה שאם אנחנו נהפוך להיות כסטנדרט בתעשיית הבנייה, אז נוכל להשיג חיסכון שנתי של 144 מיליון טון CO2. אנחנו מכוונים לשם, מקווה שנגיע, זו דרך ארוכה. ואנחנו לא לבד בשוק, בעצם יש עוד חברות שמפתחות כלים לאופטימיזציה לשלד המבנה, חברות בינלאומיות, בארץ אנחנו יחידים, אבל אנחנו כן ראינו, אנחנו מכירים אותם, ואנחנו ראינו שהיתרון שלנו המשמעותי זה מבחינת אינטגרציה, שאנחנו משתלבים בתהליך המבנה של, התהליך העבודה של הפרויקט, אנחנו לא גורמים לו לצאת מאזור הנוחות שלו, ומצד שני גם אנחנו ראינו שהטכנולוגיה שלנו והעומק הטכנולוגי שלנו הוא עוקף את כולם, גם בעולם המסחרי וגם בעולם האקדמי, אנחנו עוקבים אחרי הכל כדי לוודא שאנחנו תמיד נמצאים בחזית. מבחינת הישגים, אנחנו בעצם כרגע עובדים בישראל, באירופה, בצפון אמריקה ובמזרח. השוק המרכזי שלנו כרגע זה בטורונטו בקנדה, ששם בעצם שוק שמאוד פתוח להטמעות טכנולוגיות, הם מאוד רוצים לקדם הפחתות, מאחורים שם הירתמות מאוד גדולה גם מצד היזמים וגם מצד המהנדסים. מבחינת פרסים, אנחנו זכינו בפרסים גם בתחרויות של התעשייה שלנו וגם בתחרויות של קליימט, שזה הפתיע אותנו, אבל באילת אילות לפני האירוע הקודם אנחנו זכינו מקום ראשון. היינו במספר תוכניות שונות של סטארט-אפים שבעצם ליוו אותנו צעד אחרי צעד ועזרו לנו להגיע לאיפה שאנחנו היום. אנחנו מודים להם מאוד. כרגע אנחנו מתחילים עוד מעט את סבב גיוס A שלנו, ככה שאם יש כאן משקיעים בקהל, אנחנו נשמח שיפנו אליי, וגם קליינטים, אנחנו מחפשים אנשים חברות שיש להם מבנים של 4 קומות ומעלה, נשמח שהם יצטרפו אלינו ולהראות להם איך אנחנו סוגלים לחסוך. ושקופית אחרונה, מאוד גאים במשקיעים שלנו, בארץ יש לנו את שפיר ושיכון ובינוי, השחקנים הכי גדולים בתעשייה שמההתחלה בעצם הביאו בנו אמון, ומלווים אותנו, ועוד חברות השקעה בינלאומיות, והצוות שלנו, שזה באמת הנכס הכי גדול שלנו, אנחנו כולנו מהנדסי מבנים או אדריכלים, כולנו עם ניסיון בתעשייה וראינו את הכשלים שקיימים בשוק המקומי, וגילינו גם שהוא קיים בשוק הגלובלי, ומעבר לכך שאנחנו מהנדסים ואדריכלים, כולנו גם יודעים תכנות, ולכן אנחנו יכולנו לפתח את הכלים שאנחנו עובדים עליהם, וזה הצוות הכי טוב שיכולנו להגיע אליו. תודה רבה לכם, ושיהיה המשך יום נעים.